סוציאליסטים. בכל מקרה. כן, יש לך שאלה אחרונה, היא שאלה טובה. נו, תרבית. שאלה מעולה. אם היית יכול, היית מונע את התרסקות התאומים או התרסקות השוק ב-2008? כנראה התעסקות השוק ב-2008. אבל השאלה היא, מה זה למנוע? אם היית אומר? אם אנחנו מדברים על רפורמה מוחלטת שבאמת תצליח להושש את השוק ואז לא תהיה הקריסה, אני לוקח את זה באלף ידיים על התאומים. אוקיי, על זה אני מדבר. אז על אלף ידיים, כי אתה יודע מה טוב היה בתאומים? ויסלחו לי כל הקורבנות, פשוט דפק את הזכיחות של האמריקאים בתחת. ככה. הם חשבו שזה לא יגיע אליהם, ומתו שם אלפי, אם לא עשרות אלפי אנשים, ככה. אלפי, לא עשרות אלפי. כן? כן. אז בכלל עדיף. בטח. הרוגים? אחי, 3,000 הרוגים כולה? הייתי בטוח שזה איזה 15,000-17,000. את מי זה מעניין? מעל 10,000, לא, מעל 9,000 נפגעים. כן, אחי, נו, זה, אחי, זה לא מעניין. תשמע, אבל אתה יודע מי עמד מאחורי זה? מי? סדאם חוסיין. בכל מקרה... כן? מתי הוא מת, סדאם? סדאם? כן, מתי הוא מת, מצאו אותו? הנה, כן, ב-2006. סתם, לא סדאם חוסיין, סליחה, זה לא סדאם חוסיין, זה עכשיו ייקחו אותי ב... בין לאדן. זה מאפגניסטן, בין לאדן, כן. כן, נראה בחור חמוד, נראה תימני. אוסאמה מת לפני 11 שנה כבר. כן, דברים... בוא נע, 1.95 מטר זה הגובה שלו, גד, דיים. באמת? כן. לא ידעתי. בסדר, אבל הוא מת. או כמו שאנחנו נוהגים בפודקאסט לעשות, הוא מת. אבל למה עשינו את זה בפעם הראשונה? למלכה של אנגליה. יופי. טוב.